הוא יכול לנסוע עם אוטו הכי יקר בעולם, והוא עדיין מקנה. תהיה לו אישה הכי טובה והכי יפה בעולם, והוא עדיין מקנה. והוא עדיין לא שקט, והוא עדיין גאוותן, והוא עדיין, ועדיין. רבותיי, תשמעו, אני אומר לכם, זה להרוס לעצמנו את החיים בידיים. מי שרוצה להבין, להאמין בקדוש ברוך הוא ולהגיע למידות טובות, זה איכות חיים. רבותיי, לפני שתקנה דירה חדשה, יהיה לך דירה חדשה, תדע לך, אתה לא תהיה מאושר. תגיע למידות טובות, אתה תהיה מאושר גם עם לחם ובצל. הבנת? יהיה לך רק לחם ובצל, ואתה תישן פה מאחורי, הנה. יאי, איזה יופי, מה קרה? דוד, שמע, היה בנה פה שכחה, וואלה, אני יושן פה עליי, לאח שלי. איזה יופי, אלה, דוד, כפר עליך. יש לי איפה לשים את הראש, לא ירד עליי גשם. אתה הבנת? זה נקרא אדם שמח. אבל השני, אלה, תאמין לי, איזה חיים. כל החיים שלי אני עובד, כולה יש לי בית 14 חדרים. כולה ארבע מכוניות, בחיית דינק, אני בן 60, נראה לך שזה מה צריך להיות, תראה, תראה את ההוא, בן 29, תראה, וואלה, פו, על הראש שלו, תראה, תראה מה הביא. זה בן אדם שיש לו חיים, תגידו לי, בואי נה, עוד מעט גוברים אותך, נשמה, עוד מעט גוברים אותך, נותנים לך להאריך את השורש, עושה ככה. מה אתה בלבל את המוח? תתקבל אותו חלקה אח שלי. אמה, וכולך אמה. מה ייתנו לך? תשים אותך בפנים, שמים עליך מגדל, אם שיש גם תרצה לצאת, אתה לא יכול. אין לצאת, דח שלי. שמו עליך בלוקים, ואחרי זה חול, ואחרי זה שמו מצבה, יעני, גם אם תהיה שמשון הגיבורת, נעשה לדחוף, אתה לא יוצא. לאן אתה הולך? שתחרר! תהנה ממה שיש!